פרשת תרומה עסקה בכלי המשכן. פרשת תצווה עוסקת בבגדי הכהונה. דעקה שפתיחתה לא עוסקת במנורה, עוסקת בנרות, בתת פרשייה קטנטונת שמכילה שני פסוקים, גולשת מתוך זה לבגדי הכהונה, סוגיה שעסקנו בה בעבר באריכות, דווקא דרך פרשת ולבנימין נתן חמש שמלות. ויגש. סוגיה חשובה, אולי נטפל בה בשבת, אולי לא. סוגיה חשובה מאוד. בגדי הכהונה והקדשת הכהנים, פרק חפתת, פרק מאוד יסודי שיש לו מקבילה בויקרא ח', צריך ללמוד אותם אחד במקביל לשני. והסיום פתאום חוזר למזבח, לפרשת לקורבנות התמיד בחפתת למדחת עד מבב. וסיום הכי מפתיע זה מזבח הקטורת שנותק מפרשת תרומה לכאורה והוכנס כאן. וכבר הרמב"ן, כמו שרב צדוק מציין, עמד על הבעייתיות הזאת, וענה מה שענה, גם רב צדוק נותן את חלקו כאן. לעינינו אני עושה את הסקירה הזאת לא רק בשביל להכיר את הפרשה, אלא כי באופן מפתיע או לא מפתיע, רב צדוק אינו עוסק בליבה של הפרשה. ברוב המאמרים שהוא עוסק בהם על פרשת תצווה, הוא לא עוסק בליבה של הפרשה בבגדי הכהונה. הוא עוסק בנרות שבהתחלה, באריכות גדולה, ועוסק במזבח בסוף. עוסק בדמותו של אהרון, בתפקידו של אהרון, אבל כמעט לא עוסק בבגדים עצמם. במובן מסוים אפשר להגיד שמה שמעניין אותו בפרשה הזאת זה אהרון, אהרון הכהן. אהרון כמדליק הנרות, המדרש המפורסם מול הנשיאים, אהרון כמקטיר הקטורת. הבגדים כאילו בעיניו של רב צדוק זה התנאים או מה שמאפשר לאהרון לעשות את תפקידו. ועיקר מה שמעניין אותו בפרשה הזאת זה מה התפקיד של אהרון, מה הייחוד של אהרון במקביל למשה, ומה הנקודה המיוחדת של אהרון. בפסקה שאנחנו אלמד, רב צדוק קושר את זה לשובבים. השובבים שמסתיימים, שובבים של שנת של שנה מעוברת שמסתיים השבת. אבל ורס צדדים שונים של העיסוק בעניין הזה, הוא עושה לאורך כל הסעיפים כאן. בשלה הקדוש. בסדר? המבנה של הפסקה או של מה שנלמד הוא די פשוט. בחלק הראשון הוא מדבר על סוף השובבים ועניין השבת. בחלק השני הוא מסביר את העניין של הקטורת והקשר שלה לאהרון. בחלק השלישי הוא חוזר לדבר על דווקא על השמן של ההתחלה וקושר את זה לעניין התשובה. בחלק האחרון הוא סוגר את המעגל על שובבים ועל אהרון, ומחדש את עיקר החידוש שלו, מה העניין של מה קדושתו של אהרון, מה ייחודו של אהרון. זה המבנה. בשלה הקדוש, ריש דרוש שובבים. איתה שבשנת העיבור מוסיפים על תיקון שובבים פרשיות תרומה תצווה, שובבים תת, כמו השנה. ואמרנו שבשנת העיבור, כשאנחנו מקבלים עוד חודש, בשנת העיבור הזמן לתקן כל פגם הראשון. וזה נתבאר בראש חודש אדר, למדנו את זה נראה לי בשיעור גמרא, פה לא עסקנו, פחות עסקנו בזה. שם הרב צדוק מסביר שבקיצור, אני מערבב גם דברים מליקוטי מאמרים, חודש אדר הוא חודשו של יוסף, יוסף מידתו צדיק,
שמירת הברית, זה כל הנושא של השובבים. יש שני אדרים ולא עוד חודש נוסף, כלומר הפיינל של השנה זה שמירת הברית, זה יוסף הצדיק, זה הטהרה, והוא מקבלים, במקום לעשות אותו חודש אחד, עושים אותו בחודש מורחב. בסדר, שנת העיבור זה לא עוד שנה, זה לא 13 חודש, זה פשוט חודש אחד התנפח, גדל, התפצל לשניים, כמו אפרים ומנשה, הבנים של יוסף, ככה אדר ראשון, אדר שני, והכל הוא מכוון לתיקון של מה שהוא קורא כאן פגם הראשון, כלומר החטא אדם הראשון שהתחיל באכילה והמשיך להריות. בסוף נגמר גם ברצח ואלימות, כטבע האנושי. אלה שני המנועים שאנחנו מדברים עליהם תמיד, מסעדות, עריות ואלימות. שם ירחם. זה האנושות מתעסקת, לאכול, בעריות ובמאבקי כוח. אחלה מקום העולם הזה. בסדר? שנת העיבור, תוספת הזמן הזאת, היא הזמן לתקם את כל פגם הראשון. זה תמצית, מי שרוצה לראות את ההרחבה, יסתכל במה שהוא דיבר לראש חודש אדר. והעניין, עכשיו הוא מרחיב את ההסברה בהקשר שלנו, שבכל שבת יש קדושה מיוחדת לאותו שבת. וכמו שאמרנו כמה פעמים, שעל זה נאמר שבת בשבתו. והיה מדי חודש בחודשו, מדי שבת בשבתו, לכל שבת יש את הייחוד שלה. זאת אומרת, אין קדושת שבת אחת, וכאילו יש כל מיני וורטים, פרשת שבוע וכל מיני דברים כאלה. עוד רגע הוא יגיד. הקדושה היא קדושת הפרשה שקוראים בשבת זו ומיוחדת לה. זאת הסיבה שהיהודים כותבים כל כך הרבה ספרים על פרשת שבוע, אתה כבר לא יודע איפה להתחיל ואיפה לסיים בכלל. באמת תראו את ההגדרה, הקדושה הייחודית של כל שבת היא קדושת הפרשה שקוראים בשבת זו ומיוחדת לה. כמו שכתוב בזוהר הקדוש, ולא יפסיק מילין דפרשת הדה בפרשת הדשבתא אחרא, אסור לערבב את המילים, את הדברים של פרשה כזו עם פרשה אחרת, ועל דה ועל זה כדמתעטרה פרשת הדה, כאשר מתעטרת, מתעלה פרשה זו, וסליקלון עולים כמי קודש הבריחו לפני השם יתברך. שימו לב למילים הבאות, ואילן מילין ממש, מילים אלו ממש, דברים אלו ממש קיימים כמי, נמצאים לפניו לפני השם יתברך, ואמרין ענה פרשת הפלניה, אני פרשה פלונית, דאשמילים ולציבור הפלניה אחי ואחי. כל ציבור של משלים את הפרשה, קורא את הפרשה, הדברים שלו כאילו כמו שהתפילות שלנו עולות לשמיים, גם הפרשת שבוע עולה. המילים באות לפני השם אומרות, אני פרשת שבוע זאת וזאת, קראו אותי ציבור זה וזה, במקום כזה וכזה, עם טעמים בלי טעמים, דויק לא מדויק, צעקו באמצע זה, תרגמו לא תרגמו. כאילו זה בא לומר שקריאת פרשת השבוע זה לא משחק. זה כמו תפילות. זה כמו תפילה. כשאתה קורא את פרשת השבוע, אתה נוגע בתוכן, תוכן הקדושה המיוחד של השבת הזאת. אומר רב צדוק, מכירים את זה גם מהגרא, מאוד מקורות. ואף שהפרשה היא הכתובה בתורה, ונקרא בשנה עברה. גם שבת של השנה שעברה קראנו את זה, נו, מה חוזרים על זה? מה החידוש הגדול? לא, מכלל שבכל שבת מופיע קדושה חדשה לאותו שבת מקדושת הפרשה שקוראים, שיש בה גם כן אור מחודש בכל שנה, ועל זה אומרים עולת שבת בשבתו, וכן ומידי שבת בשבתו, הקדושה המיוחדת לאותו שבת, סוף חלק א' חידש ברב צדוק, הקדושה של השבת גנוזה בפרשה, כמו שהפרשות שונות, יש קדושה ייחודית לכל שבת, אל מול השבתות האחרות באותה שנה, אל מול קודמותיה בשנים הקודמות. השבת הנוכחית תצווה, היא שונה משבתות התצווה הקודמות שחווית כל החיים, והיא שונה מתרומה ושונה מכיתיסה. אפילו שהטקסט הוא אותו טקסט, זה לא טקסט.
זה מילים שמכילות תוכן שהוא משתנה, מתחדש כל הזמן, משנה לשנה ובין שבת לשבת. קריאת התורה זה בכלל לא קריאת התורה, זה לא קריאת טקסטים, זה לא הקראה לציבור של טקסט שכולם כבר מכירים ומנמנמים להם עם, וחושבים על החמין. הרב סולובייצ'יק לכן כותב במוביקשתי משם, שבקריאת התורה צריך לנהוג את חומרת המערה מרוטנבורג ולעמוד, כי זה מעמד הר סיני. מעמד הר סיני. ככה נוהגים חלק מהמיעוט מהאשכנזים, כחומרת המערה מרוטנבורג, עומדים. יושבים בברכות, עומדים בקריאה. אבא שלי אומר כל ה... כן. קורדי, מה אתה עושה? נכון. כנראה הוא קרא הרב סולובייצ'יק יותר מדי. תגיד לו, זה בני דוד פה, אחי, הוא צריך לקרוא הרב קוק. פרנסה וזה. למה הוא אומר זה מעמד הר סיני? הוא מחדד משם הנקודה, את הנקודה של המפגש, את הנקודה של השרת שכינה שבלימוד תורה. אבל זה מתכתב עם אותו מקום, זה כל, משנה לשנה כל פעם זה גילוי שכינה אחר. זה תוספת קדושה שלא התגלתה בשבת בשנים קודמות. וזה שונה מתרומה ומקיטיסה, כל אחד והעניין שלה. עד כאן מבוא. עכשיו הוא נכנס לתוך הפרשה, את המעגל למשמעות הזאת הוא יסגור בסוף באמצע חלק שנקרא ובסוף בסוף. ופרשה זו מתחילת משמן ונרות, ובכללה מדברת מקדושת הארון, ומסתיימת בפרשת מזבח מקטר קטורת. שימו לב איך רב צדוק מנסח את זה. ליבה, עיקר הפרשה זה בגדי הכהונה, אבל רב צדוק הוא לא מתבנן, נגיד בצורה חריפה, הבגדים עצמם לא מעניינים אותו. הוא מתמצת את זה בביטוי אחד שמבחינתו, קדושת הארון. פרשה זו מתחלת משמן ונרות, בסדר? ואתה תצווה בני תקחו אליך שמן זין, זה שמן זית, קטית למאור. ובכללה, רובה ככולה מדברת מקדושת הארון, זה כנראה פרק הבגדים והקדשת הכהנים בפרק חפתת, ומסתיימת בפרשת מזבח מקטר קטורת. לחלק הבגדים ולהקדשת הכהנים בפרק חפתת לפרקים כפחת חפתת, הוא קורא לשיטתו קדושת הארון. זה מבחינתו הנושא. על פרק חפתת זה מובן, כי באמת הוא עוסק בהקדשת הכהנים. זה הדבר שתעשה להם, לקדש אותם לכהן לי. הוא יחזור על הביטוי הזה. אבל הוא מספח בפנים גם את העניין של, גם את העניין של הבגדים. זאת אומרת, כל העניין של הבגדים זה לאפשר לאהרון לגלות את הקדושה המיוחדת שלו. שהביטוי הממשי שלה זה הקדשת הכהנים בציווי הקדשת הכהנים בכף חבטת שהתרחש בפועל בויקרחת. בסדר? אתם איתי? אני מייבש לכם את השכל? בכוונה. בסדר? יופי. ומסתיימת בפרשת מזבח מקטר קטורת. אז כאילו ככה רב צדוק רואה את זה. שמן נרות, קדושת הכהנים, קטורת. עכשיו הוא מבחינתו מה שהוא הולך לעשות, הוא הולך להראות איך כל העסק הזה זה דבר אחד. זה מה אהרון יודע לעשות. מה מיוחד בתפקיד של אהרון. זה מה שהולך לקרות. ועיקר כוח הקטורת, מה הוא הולך לסוף, מתחיל בסוף. שלמדו ממה שנמנה חלבנה בין סממניה לתענית. שצריך לצרף פושעי ישראל. כל תענית שאין בה מרשה ישראל אינה תענית. והיינו, שימו לב למילים הבאות, וזה הכוח של הקטורת עלי בדי רב צדוק, שאף החלבנה שריחה רע, מכל מקום מעלה ריח טוב כשהיא עם הקטורת. שימו לב לדיוק המשפט הבא, והוא מוכח מהמשך הטקסט. הוא לא אומר שהחלבנה משתלבת בתוך המיקס הזה של 11 סמנים היו בו ואין להם ציפולת שבו עם האצבעות כמה שיותר בווסח.
הוא לא אומר שהיא מתמזגת עם כולם, אז היא נותנת איזה חלק ומהכל יוצא ריח. הוא אומר דבר הרבה יותר חריף. הוא אומר שהחלבנה שריחה רע, מכל מקום שהיא עם הקטורת, היא מעלה ריח טוב. זה מה שכתוב כאן. בסדר? החלבנה מעלה ריח טוב, לא הקטורת מעלה ריח טוב. כלומר, היא בולעת את הריח של החלבנה ויוצא מהמיקס הזה, כאילו כמו שאתה מצרף את הרשעים עם האנשים הטובים, אז סבבה, אז הם לא עושים שטויות והם גם מתנהגים יפה ואפילו לא רואים את השטויות שהם עושים מתחת לשולחן. זה לא מה שכתוב כאן, פה כתוב הרבה יותר חפיף. הכוח של הקטורת הוא שהיא מצליחה לשנות את החלבנה. החלבנה שריחה רע מעלה ריח טוב, ותכף מהטקסט עצמו זה יוכח. והיא מורה, עכשיו הוא מסביר את המשמעות, על מה שאמרו הדודאים נתנו ריח, אלו בחורי ישראל שלא טעמו טעם חטא. טעם חטא, הכוונה שמירת הברית. וכבר אמרנו כמה פעמים שמשנקת לשון בחורי ישראל, בכלל שמדובר בפגם הברית. שמה שגורם אותו זה הבחרות והילדות. שימו לב, משפט הבא, ופגם זה נותן ריח מזוהם ורע מאוד. השם מרחם כמו... למה מייחסים ריח רע? איך? גאווה. יותר פשוט, אנחנו אנשים פשוטים, לא יודעים דבר את המקורות שאתה יודע, נו? איך? עבודה זרה. עבודה זרה. הרב זצ"ל מספר שכשהוא היה ילד, הנה ילד, כשהוא היה ילד, אז הוא היה עובר ליד כנסיות, הוא היה מריח ריח זה, וזה מפורש במקורות. שאותו האיש נידון בצוער או תחת. זאת אומרת, האיפוש, הרגשת הזה, זה לא ריח פיזי. זה ההכרה שיש פה משהו שהוא בשורש שלו, הוא בא ממקום לא נכון, הוא בא ממקום רקוב, העבודה זרה. ופגם זה, הוא מייחס זה למקום אחר, ופגם זה נותן ריח מזוהם ורע מאוד, זה החלבנה, ועל זה באה החלבנה שריחה רע מאוד, הוא מופלג בריחו הרע. החלבנה היא משקפת את, היא לא משקפת את הרשעים רק, היא משקפת את הרשעה בצורתה הקשה ביותר, זה פגם הברית. ומנעה כתוב בין סממני הקטורת לאורות, שאף הפושעים בזה, הנה ההוכחה למה שאמרתי, עתידים שיתנו ריח טוב. מה שיש חלבנה בין 11 הדזה, בין 11 הסממנים, לקחו סממן עם ריח רע מאוד, כדי להגיד, גם החטא הקשה ביותר, עם הריח הרע ביותר, זאת אומרת שהוא הולך אל המקום, שבמקום להוציא מהאדם את הטהרה ואת הביסום שלו, הוא לוקח אותו למקומות הכי אפלים, הכי קשים, לא החטא הזה יתוקן עם הסממנים האחרים. החטא הזה עצמו... יעלה ריח טוב, שאף הפושעים בזה, שמירת הברית, בפגם הברית, עתידים שיתנו ריח טוב. או כמו שדרשו לעל מיני באותה גמרא על רשעים גמורים, שמה תאמר, את אותם פסוק, שמה תאמר עבד סברם בגלל שהם רשעים גמורים, תלמוד לומר עונה הגמרא, הדודאים נתנו ריח, לא רק בחורי ישראל שלא טעמו טעם חטא, בחורי ישראל שלא טעמו טעם חטא, והרשעים הגמורים, אלו ואלו עתידים שיתנו ריח. זה החידוש הראשון שלו, פצצה. אומר כמה שפגם הברית, כמה שהנפילה בעריות, כמה שהנפילה בתחום המיני הזה היא כל כך קשה, ואם היינו יודעים להריח אז היינו מריחים את עומק הריח הרע של הדבר הזה. אותו פסוק שנדרש על בחורי ישראל שלא טעמו טעם חטא, אותו פסוק מכיל בתוכו את התיקון העמוק של החטא הזה, שהוא מקביל לתיקון של רשעים גמורים. ושוב אני חוזר ומדגיש בפשט הדרשה הזאת, בפשט הכתוב, רב צדוק לא טוען שהטוב האחר הוא כאילו גורם שלא מרגישים את פגם הברית. הוא טוען שהכללת החלבנה בסממני הקטורת באה לסמן שהקטורת, עבודת הקטורת, היא מצליחה להפוך את עומק הטומאה לעומק הטהרה, את הריח הרע לריח טוב, את האנרגיה השלילית לאנרגיה חיובית. מתבצע פה היפוך.
מה שנקרא בלשון החסידות ובלשון מקורותיה, מתבצע פה התהפכה. לא שמרסנים את הכוח הזה של הברית ומכניסים אותו למסגרות ואומרים לו תתנהג יפה. מתבצע פה היפוך של הריח הרע לריח טוב. זה מה שהקטורת עושה. זה לא איזה בשמים או דה קולון. נערף כל ה... זה עולם ריחות מסוג אחר לגמרי. זה לא עכשיו קולקציית פיס פיס פיס. מה אתה רוצה עכשיו? טוב, אם זה ככה, אז מה, איזה חידוש בחלבנה? היא אותו דבר, כמו כל האחרות, עם ריח טוב. למה הבאת אותו? מה, אתה הקשבת עכשיו? אני אומר לך, הדבר הכי מסריח במהות. היא נהפכה אבל למשהו טוב בסוף. נו, אתה יודע מה? היא נהפכה כזה, וואלה, בסבבה כזה. אתה יודע איזה כמה איסור, אתה יודע איזה עבודה הזאת? זה כאילו פה הטיעון אומר, הוא אומר יותר עמוק, שאין רע שלא ניתן לתקן אותו. זאת אומרת שהטוב הוא מסוגל לא רק לשים סייגים לרע, הוא יכול לקחת את הרע הכי קשה, הכי שורשי, ולהפוך אותו לטוב. זה חתיכת אירוע. אתה אומר את זה כאילו זה מייסים שבכל יום. מי מאמין בזה חוץ מהיהודים, שגם הם עם שלוקה בנפשו מאז מעמד הר סיני, שבהם גילו להם שהטוב הוא אובייקטיבי ולא המצאה אנושית. אז מאז הם מנסים כל הזמן להפוך את הרע לטוב. הוא לוקה בנפשו כי נכנסה בו נשמתו. חבורה בצהריים, אם לא ניכרת, לא ניכרתי. בסדר? זה הסיפור. זה פצצה אטומית. מה זה? אתה אומר את זה ככה כאילו זה... תראה כמה אנחנו מתייסרים. עזוב אותך פגם הברית בצורה, בכל החטאים, בכל הדברים הקטנים, כמה אנחנו חסרי אמון ביכולת שלנו לתקן את השטויות הרבה יותר קטנות שלנו. פה הוא אומר לך, תכף הוא יגיד את זה, על הדבר הכי קשה, הכי מסריח, כמו עבודה זרה. עוד פעם, מסריח אצלו זה לא הריח הפיזי. הסירחון הוא הביטוי לחוסר החיים. החיים כשהם חיים, הם מבשמים את המציאות. כך הרב מתבטא בהרבה מקומות, הרב זצ"ל. ביסום המציאות זה תיקון החיים והעולם. והאנטיתזה שלו זה הדבר הזה. למה הוא אומר שזה דווקא פגם הברית? בגלל שהוא רבה. וזהו עיקר התיקון. התיקון הזה של פגם הברית, ההיפוך שלו, מטומאה לטהרה. מריח רע מהותית לריח טוב, לבושם החיים. וזהו עיקר התיקון. למה? שימו לב לביטוי הבא, שהוא קצת שונה מדברים שקראנו בעבר. דשורש הסתת הנחש היה בתאווה, והטיל זוהמה בחווה. ועל ידי זה נדבקה זוהמה באדם הראשון וזרו, וגרם פגם, את הפגם של 130 שנה, שבהם הוליד, פרש משתו והוליד שדים ורוחות ואלילים. עכשיו אנחנו מבינים גם חלק מהמשמעות, למה זה כל כך דרמטי. עד עכשיו למדנו הרבה, והוא דיבר על זה בהרבה בהקשר של ט"ו בשבט הרבה, שהחטא הראשון, החטא של האדם הראשון היה באכילה. ולכן קדושת האכילה ואכילת פירות, תתתתתתם. לכן פה מילה אחת היא מאוד משמעותית. הוא אומר שורש הסתת הנחש היה בתאווה. תחילת הסתת הנחש, המישור שבו התחילה הטעות של האנושות, של האדם הראשון, הוא באכילה. אבל השורש זה לא האכילה, השורש הוא בתאווה. לכן פגם הברית הוא מעסיק אותו כל כך הרבה. לא בגלל שהוא נדלק עליו מהשובבים וכן הלאה וכן הלאה. הוא אומר אפילו השובבים מטפלים את זה בצורה כל כך אינטנסיבית, כי גם התנועה של הנחש של מקום האכילה הייתה כדי להגיע לשם, למקום שבו נוצרים החיים. ליצרא דעריות. לתאווה. לכן בתחתית העמודה הזאת תכף הוא יגיד, אברהם אבינו, הדבר הראשון שהוא הביא לעולם זה את התיקון של התאווה, זה אהבה. באמת באמת גם אברהם אבינו לא תיקן את עומק הדבר הזה. מי שיכול לתקן באמת את פושעי ישראל שנופלים בדבר הזה, זה פנחס ואליהו. פנחס ואליהו, תכף נקרא את זה, אני עושה פרומו, ספוילר.
כדי לומר שאבי האומה הזאת, אבי האומה הזאת, כמו שעניתי להעמיד מקודם, שאחד הדגלים הכי עליונים שלה זה הטהרה. זה לא רק האמונה כנגד העבודה הזרה, זה הטהרה כנגד הטומאה. כנגד טומאת העריות, כנגד הקלקול בתחום הזה שבינו לבינה. זה אג'נדה, זה תפיסת חיים, זה לא... בסיני לא ירדה תורה, ואחד הפרטים בה זה הלכות צניעות. זה השורש של הכל, אומר רב צדוק. אם אין טהרה, אם את החיים מנהלים מנהלת תאווה ובראשם תאוות העריות, חבל על כל העסק הזה. חבל על כל העסק הזה. זה שורש. זה שורש עמוק של ההתמודדות האנושית, וממילא ליבה של כל מה שהתורה מלמדת אותנו. כי בזה נפל האדם הראשון. כי השורש גם של אותה אכילה שהוא מדבר עליה, עליה כל כך הרבה, הוא נמצא בזה. לכן אני מדייק את המילה הזאת, וזהו עיקר התיקון. דשורש הסתת הנחש היה לא באכילה, היה בתאווה. שורש בפועל, הנדבך הראשון שההסתה הזאת פגשה את האדם, זה היה בבייסיק שלו, כמו שדיברנו הרבה פעמים, באכילה. אבל דרך האכילה הנחש רצה להגיע למקום אחר, לא מה למקום שבו מקיימים את החיים על ידי האכילה, אלא למקום שבו יוצרים את החיים, שבו מולידים את החיים, שבו האינסופי מנציח את החיים. שם הוא רצה להגיע, ושם הרע חותר, כי הוא רוצה לאחוז במקום שבו החיים נוצרים. כן, וזה העניין שכאילו בשוברים עושים תעניות אוכל, בין השאר, ותעניות דיבור. הדיבור זה לא, האוכל זה גם. תעניות דיבור יותר, כי אתה הולך לשלב הבא של הפה, לא רק, ודאי. ועל ידי זה נדבקה זוהמה. זוהמה זה תמיד עריות. זוהמה באדם הראשון וזרעו, וגרם פגם ה-130. שימו לב לצעד הבא שלו, וזה שאמרו בגמרא. זה לא סתם הצעד הבא, הוא תמיד מביא מהניסטר ואז מראה את זה בניגלה. פעם אחת, פעם שנייה הוא הולך עוד צעד קדימה ומחבר את זה לכהונה. כי אני מזכיר לך מה שהוא עשה עכשיו, זה הוא רק הסביר מה הקטורת יודעת לעשות, וחיבר את הקטורת באופן מפתיע לתיקון פגם הברית, לתיקון העריות. בסדר? ועל זהו שאמרו בגמרא, לא נתכהן פנחס, לא נהיה פנחס כהן עד שהרגו לזמרי. הרגו לזמרי בעל פאור, והזנות בנות מואב. דכתיב, והייתה לו ולזרעו ברית כהונת עולם, תחת אשר כינה בני ישראל ויחפר על בני ישראל. והיינו מה שנאמר שם, תחת אשר כינה ויחפר על בני ישראל. דהיינו שכיפר ותיקן ישראל אף מפגם זה שגרוע מכל הפגמים. דאמרו על זה, דמשך עורלתו ולא מבשקר לי. אדם הראשון ברגע שאכל מעץ הדעת, וכשבא נחש על חווה הטיל בזוהמה, התוצאה הייתה שאדם הראשון נולד מהול, אבל כל הדורות אחריו נולדים עם עורלה. כאילו המציאות הפיזית השתנתה כתוצאה מאותה טעות נוראית פנימית בתארה, שהתחילה באכילה אבל הגיעה לתארה. ואף אברהם אבינו, שימו לב למשפט הבא, שמעלה כל פושעי ישראל מגיהנום, אינו מעלה אותו. הוא לא יכול להעלות את מי שפגם בפגם הברית, אינו מעלה אותו. והוא פנחס כיפר על בני ישראל אף מפגם זה, וזכה לו ולזרעו ברית כהונת עולם. וכמו שאמרנו במקום אחר, שאליהו מעלה אותו, כי פנחס זה אליהו. מדרש בילקוט שמעוני בכמה מקומות.
כאן רב צדוק אומר, זה לא סתם שהכהן הוא מקטיר את הקטורת. הכהן, התפקיד שלו זה לעשות את מה שאברהם אבינו הוא לא יכול לעשות. התפקיד שלו זה לצלול לחטא הכי קשה, הכי מסובך, הכי מורכב, לפגם היותר עמוק, איך הוא קרא לזה, שגרוע מכל הפגמים, ולעלות את מה לעלות מכוח אברהם אבינו את מה שאברהם אבינו בעצמו לא יכול לעשות. ככה הוא אמר, אף אברהם אבינו שמעלה כל פושע ישראל מגיהנום אינו מעלה אותו. זה המשמעות של הקטורת, אומר רב צדוק. נראה זוי בכלל, מה הקשר? רב צדוק, כן, הוא אומר, מה זה העבודה הזאת? בעבודה של הקורבנות אני מבין, זה עבודה של בשר, דם, זה אדם, גוף, בשר, דם, נפש, הבנתי, מה זה הריח הזה? רב צדוק אומר, הריח זה, זה, זה תוכן הפנימי, החיים של, של, תוכן החיים הפנימי של הדבר, זה הריח. כשהוא בתארה, כשהוא בטוב, כשהוא בנקיות, אז הריח שלו הוא בסמים. וכשהוא שקוע בעומק הגוף, מה זה יעזור שתקריב שם הקורבנות ותשחט ותזרוק את הדם? הליבה הפנימית של הדבר, הריח הפנימי שלו, הבושם, הפך לחלבנה. לכן העבודה של הקטורת, אומר רב צדוק, זה העבודה הקשה ביותר. בתוך הקודש עושים אותה. שם כאילו לוקחים את, את הרע הכי עמוק ומעבירים אותו מטמורפוזה ועושים אותו בושם. בשביל זה צריך להיות כהן, זה התפקיד של הכהנים, אומר רב צדוק. בפסקאות הראשונות של, של, של תצווה, הוא יסביר שכל העניין של הנרות זה להדליק את האור בלבבות בני ישראל. דיברנו על זה בשנים שעברו, פסקה א', פסקה ב'. כאן הוא הולך עם זה עוד צעד, כי להדליק את האור זה יפה, בוא נעשה הפצות, נחלק נרות, נלמד תורה, הכל סבבה. פה הוא אומר להדלקת הנרות, לא לחינם הפרשה הזאת מתחילה בנרות ונגמרת בקטורת. היא מתחילה בנרות כי מסרטטת מה התפקיד של אהרון, לקחת את האור שנמצא בלב כל אחד מישראל ולהדליק אותו. אבל מה קורה כשהאור הזה, מה זה, לא רק נכבה, האור הזה הפך לאור של טומאה. מה קורה אז? אני אגיד לך מה קורה אז. הכהן שהתקדש בפרקים חפתת, כפחת חפתת, הוא הולך על מזבח הקטורת והוא עושה את מה שאברהם אבינו לא יכול לעשות. זה סדר הפרשה לפי רב צדוק. מתחילים בתפקיד שלב א', הדלקת הנרות, האור שבלבות בני ישראל, מקדשים את הכהנים. עכשיו מה שמו של קדושת הכהנים? להדליק נרות ולשחוט פרות, קדושות או לא קדושות? מה פתאום? לצלול לתוך עומק הג'יפה ולקחת ריח רע ולהפוך אותו לריח טוב, זה כהן. זה פנחס, זה מתקצן, מתבלט בדמותו של פנחס, שהוא הכהן שמתעמת עם זנות בנות מואב, עם בעל פעור, והופך אותו בחזרה ברית כהונת עולם. זה היה התפקיד של הכהן. עכשיו המבנה של הפרשה הוא הגיוני לגמרי. ברור, מבאר את הרע ומתוך זה מתקן אותו. לא נתכהן פנחס עד ש הרגול לזמרי. מה פתאום? התהפכה היא נעשית מתוך ברירה מדויקת. זה לא שהכל הוא זה, אתה מסנת את זה ומתוך זה מתקן את הדבר הזה בעם ישראל. זה לא אומר שפרט כזה או אחר כולו הוא צריך להיות בפנים. הם אנשים, הם החל בינה, הם הריח. לא, החל בינה זה התביעה של עם ישראל כולו בתוך המקום הזה, רגע לפני שהוא נכנס לארץ הקודש, לארץ זבת חלב ודבש, לארץ הבשמים. זה בדיוק הנקודה שגם בהתהפכה לא כל הפרטים שהם שייכים למהלך הזה, לא כולם הם זה. ההתהפכה היא התיקון של שורש הדבר. לכן גם בן אדם שעובר תהליך כזה, התקפיה ואחרי זה התהפכה, לא כל החלקים באישיות שלו, בחיים שלו, הם יישארו על כנם. חלקם יכול להיות שלא יישארו. כן? זה מופיע גם בהרבה בעוד מקורות אחרים. כאילו אנשים חושבים, תהליך שהתהפכה, זה יהיה סבבה כזה. כאילו כל הרע נהיה לטוב והכל נפלא. מה פתאום? זה תהליך צורב, קשה גם הוא, עמוק מאוד. מסובך מאוד, מהופך מאוד, הוא לא קורה ברגע אחד, וחלק ממנו זה גם צריבה של חלקים שהם לא מגיעים לסוף הדרך, הם נצרבים בדרך ונשאר מה שיכול להתהפך.
עכשיו בספרים כתוב אחרי זה הנשמה של, של זמרי, גלגולים, שאר הגלגולים, ואנחנו לא מבינים בדברים האלה. סבבה. זה הזדונות נעשים כזכויות ממש? בטח, זה כתוב פה בהמשך, יפה אמרת, אבני. אשריך לגמרי. אשריך לגמרי, כתוב במפורש בפסקה הבאה. זה מה, כל מה שהסברנו, כל מה שהסברנו בשפה של הגמרא ביומא, ובשפה של אורות התשובה, נקרא הזדונות, נהפכים לזכויות. כן? כתוב בפסקה הבאה, בואו נקרא ביחד. ופרשה זו, הוא גמר התיקון. גמר התיקון של של השובבים, אבל לא רק של השובבים, של של חטא אדם הראשון. זה הרי הוא אמר שבשנת העיבור הזמן לתקן כל פגם הראשון. ופרשה זו הוא גמר התיקון שמתחיל משמן. הנה הוא חוזר להסביר את הסדר של הפרשה. שמתחיל משמן שמרמז למשך רבות אילה. למשך זה שמן, רבות התרבות רבייה, שמן שמן עליון שמתרבה. כשמן הטוב על הראש יורד על הזקן. זקן אהרון, זקן אהרון שיורד על פי מידותיו, כתל חרמון שיורד על הררי ציון. זה לא רק ספר של הרב אבינר, זה פסוק. תהילים, כן. ספר מומלץ, מחול לאשכנזים. מניע את נימי הנפש. ואותם חלקים שאין הנפש האשכנזית נוגעת, נוהגת לנענע אותם. סבבה? יפה. שמתחיל משמן שמרמז למשך רבות אילה, אבל שימו לב מה הוא עושה עכשיו. מביא את המקור בזוהר, מקף, נהורה דעתיקה, מזהה את השמן עם אור. בסדר, זה הגיוני, כי שמן מייצר אור. כן, אבל רב צדוק מסביר מה איכות האור הזה. איכות האור הזה זה נהורה דעתיקה, תרגום מילולי, אור של העתיק. האור שמופיע מהמקור הכי עליון שמתגלה אלינו, עתיקה קדישה, סעודת, סעודת שבת בבוקר. שהוא, הופה, מאמר ראשון דבראשית. למה האור של עתיק הקדישה, אור הכתר, מזוהה דווקא עם מאמר ראשון של בראשית? ומה זה בכלל מאמר ראשון בראשית? המשנה אומרת בעשרה מאמרות נברא העולם. הגמרא שואלת, יש רק תשעה. ויאמר אלוהים, ויאמר אלוהים, ויאמר אלוהים, יש רק תשעה. איפה העשירי? עונה הגמרא, בראשית, בראשית ברא, נמי מאמר הוא. לא, לא התעסקת בשאלה אם השם אמר או לא אמר. היא באה לומר גם הפסוק הראשון בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, הארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום, הוא מתאר מאמר, כלומר קומת בריאה. והנה רב צדוק עכשיו מסביר אותה. קומת הבריאה הזאת שנמצאת בתוך המאמר הראשון, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ ואת החושך על פני תהום, הוא נהורה דעתיקה, זה האור הכי עליון, זה אור הכתר. שימו לב שבו נאמר תוהו ובוהו וחושך על פני תהום ורוח אלוהים מרחפת על פני המים, שלושה מרכיבים. שבו נאמר תוהו ובוהו שמרמז למעשיהם של רשעים עד הקיצוניים שבהם פגם הברית, וחושך שמרמז למלאך המוות המחשיך פניהם וכולי, והוא יצר הרע, או כמו שאמרו בגמרא, והוא כמו שכתוב בזוהר הקדוש שהאור הזה המיוחד, מה מיוחד בו? דלת נהור אלא אהוד הנפיק מגוח השוחה, זה החושך על פני תהום המדובר. וכדעל ברנש באורח בישך, כשבן אדם הולך בדרך רעה ושב יקלי כדין הסתה לקוד שבריחו בהכירו. וכמו שנאמר אחר כך, ורוח אלוהים מרחפת על פני המים בזכות התשובה שנמשלה למים, שעל ידי תשובה יתוקן הכל. וכמו שאמרנו שעל זה מרמז מה שאמרו, אם יהיו חטאיכם כשנים הללו שסדורות מששת ימי בראשית, יהיו חטאיכם כשנים כשלג ילבינו, כשנים נדרש, כשנים הללו שסדורות מששת ימי בראשית. שימו לב לביטוי הבא, שיופיע עליו השם יתברך, על מי? על החוטא, על החוטא, כולל זה שפגם
בברית שיופיע עליו השם יתברך על ידי תשובה מנהורה דעתיקה, מהמקור הכי עליון. מה זה מנהורה דעתיקה? ממאמר ראשון של בראשית, ואז קשה לגיאלבינו אל חי שיהיו נעשות לו כזכויות. וזה עניין השמן הנזכר לאל. השמן הזה, כשמן הטוב על הראש יורד על הזקן, זה אומר שיש כל הזמן תנועת חיים, הופעת אור, הופעת כוח אלוקי שהוא השורש שלו בעצם הבריאה. שכשהוא נברא, נברא איתו החושך והתהום והתוהו ובוהו והתשובה. זה השורש של מה שכתוב למעלה. למה הקטורת יכולה להפוך את הריח הרע לריח הטוב? כי התוכן של הדבר הזה הוא שזה אל השמן, שזה אל האור, אבל איזה אור? אור שמופיע מתוך חושך. ניתן לתקן את פגם הברית, כי באמת פגם הברית זה החושך שיולד את האור העליון של התשובה, שמקורו באור הכי עליון שקיים במציאות, הוא אפילו מעל האמירות, תשע האמירות האלוקיות, זה הבראשית ברא. בראשית הוציא השם לבר את החיים מאינסופיותו, וגילה אור כל כך עליון, שדרך הצמצום, דרך החושך, דרך התהום, דרך התוהו ובוהו, הוא מוליד ריח טוב. זה השמן, זה מה שהקטורת יודעת לעשות, זה התפקיד של האיש של השמן והקטורת. עכשיו הוא חשף את המקור של הדבר הזה. המקור הזה הוא בעצם הבריאה של אור כזה, שיודע להיוולד דרך החושך, ולהפוך את החושך לאור. לית נהורה, אלא מגו חשוכה. וזה לא סתם, יש חושך ואחרה באור. זה אור שהוא מהפך את החושך. זה האור של בראשית ברא. לכן קוראים לו נהורה דעתיקה. זה האור של העתיק העליון, של המקור של הכל, של מקור החיים של הכל. האור האלוקי שמחיה אותנו זה לא סתם אור, זה לא סתם הופעת חיים. זה הופעת חיים כל כך עוצמתית שהיא מתגלה דרך החושך, דרך החטא, דרך התהום, והופכת אותו בדרכה, בחזרה למעלה, אל התשובה, הופכת אותו לטוב. זה להפוך זדונות לזכויות. זה השמן המדובר בתחילת הפרשה. זה לא שמן, זה לא נרות ככה להדליק, יאללה שיהיה זה. לכן הנושא של ההתחלה הוא לא המנורה, הוא השמן. השמן לא הפיזי, אלא מה תכונתו של השמן, מה תכונתו העליונה של השמן הזה. לכן בהרבה בתים נוהגים להדליק דווקא שמן זית, שמן זית כמו במנורה. שהדלקת נרות שבת, אופה, שבת. היא תהיה באותו השמן שמדליקים מבית המקדש, שהוא הגילוי של הופעת האור הכי עליון, שמתחבר לאור הכי עליון בהופעת השם במציאות. אותה הופעה שהיא הופכת חושך לאור, רע לטוב, זדונות לזכויות, טומאה לטהרה. ויש נשא על הדבר הזה, יהיה איש שיש, שזה התפקיד שלו, להדליק את הנרות, להדליק את הקטורת, לראות את הטוב הזה באנשים, זה הכהן. וכן מסתיים במעשה מזבח הקטורת, שבו החלבנה, שאף הוא החלבנה, נותן ריח טוב, כמו העבירות שהפכו לזכויות, החלבנה הופך לריח טוב. ובשבת התגלות עתיקה לתקן פגם הראשון. מהו פגם הראשון? הערבוב של הטוב והרע, שהוא רק להיות טוב מאוד. הנה זה אותו דבר בדיוק. כל העבודה של לגלות את השם בחיים שלנו זה לתקן את חטא האדם הראשון, שבו הטוב והרע התערבבו בתוך האדם עצמו, ולגלות שגם הרע הוא טוב מאוד. בתורתו של רבי מאיר היה כתוב, ויער אלוהים את כל אשר עשה והנה טוב, לא מאוד, טוב מוות. מה טוב מוות? מה אתה אובדני? לא, זה הטוב הוא כל כך עמוק, האור הוא בא ממקור כל כך עליון. בראשית ברא זה מאמר כל כך יסודי וכל כך עליון, שהוא יודע לקחת גם את הטוב ובוהו של החיים שלנו, גם את רגעי החושך,
ולהפך אותם לטוב. ובסעודה שנייה אומרים נהורי איש רבה, סדר לסעודתה, נהורי איש רבה בקידוש הרבה, מאור הראשון שהיא סעודת הדעתי ככניקל, שזה שורש תיקון כל הפגע. סעודה שנייה, סעודת שבת בבוקר, וואלה, בליל שבת כולם מחכים לסלטים, שאחי, אחי, שבת בבוקר, זה הסעודה. אחרי התפילה וזה, עזוב, תן לי, מה פתאום, זה הסעודה. כבוד, השקיע בה, לא למרוח אותה, זה הסעודה. זה שורש תיקון כל הפגם. וכבר אמרנו, בסדר? אפשר להמשיך? עכשיו, רגע, עוד לא נגמר, עכשיו מרביץ את הפצצה. כדרכו, הכל זה רק היה רמה להנחתה לפסקה הבאה. וכבר אמרנו שכל ישראל יכולים לזכות בשבת להיות ככהן. זה לא היה סיפור על הכהנים, זה סיפור עלינו, שכל ישראל, והוא אומר את זה בפסקאות הקודמות וגם פרשיות קודמות, כל ישראל, שכל ישראל יכולים לזכות בשבת להיות ככהן ויכולים לתקן הכל. זה ההזדמנות של שבת. וואלה, מה שהכהן יודע לעשות בעבודתו הרוחנית, בעבודתו החינוכית, מה שהכהן יודע לעשות בעבודה מול עם ישראל, זה כל אחד מישראל הוא בשבת הוא כמו כהן. אף שאין לנו בית לא מקדש ולא כתורת ולא כהן. למה? כי שבת בזמן כמו מקדש בעולם. למדנו את זה בשבת שעברה בתרומה, עולם שנה נפש, שבת בזמן כמו מקדש בעולם. וכמו שאמרנו שם, שכל קדושת הכהן מתוך קדושת בני ישראל, ועל זה דקדק במדרש רבה פרסה זו, ממנו יתד ממנו פינה, זה כהן גדול. וכן הכתוב אומר, ואתה אקרב אליך את אהרון אחיך מהיכן, מתוך בני ישראל. מתוך בני ישראל זה לא לבחור כאילו לקחת בן אדם, מתוך זה מתוך קדושת, שמקדושת ישראל הופיעה הקדושה לאהרון ובניו. אז באמת מי שיש לו את הכוח להפוך את הרע לטוב זה לא הכהן, הכהן הוא רק יד ארוכה שלנו, זה כל אדם מישראל. הוא רק צריך לפגוש את הקדושה הזאת, את האור הזה, זה שבת. וכר וכן ישראל מכניסים קדושה לשבת על ידי קדושת הסעודות. הנה הוא סוגר את המעגל האכילה. וכמו שנאמר, זכור את יום השבת לקדשו. אפילו שהשבת קדושתה קביעה וקיימה, יש בך כוח לקדש את השבת, להוסיף בה קומות של קדושה מעבר לקדושה שקבועה בה, ולהכניס בה את קומות הקדושה הזה, להכניס את אותה קדושה שיכולה להפוך את הטומאה לקדושה. ואיתה, במה אתה מקדשו? במאכל ובמשתה ובכסות נקייה. ובזוהר הקדוש פרשה זו נאמר לכהן לי, הוא דורש את המילה לא כתיב, לי דע את השם, להעלה ולשם שבב בהי למה וכול אחד, והיינו ייחוד קוד שבריחו ושכינתי. שימו לב עכשיו למילים, למשפטים הבאים, שהם מחדדים את תפקידו של הכהן בכלל ושל אהרון בפרט, והם סוגרים את המעגל לשוב הקטורת כתיקון הריח הרע של הפגם הברית, הקבלה לזה לעולם התשובה והפיכת זדונות לזכויות. עכשיו הוא חוזר ומכניס את זה לתוך תפקידו של הכהן, לתוך העניין של פגם הברית, אבל מזווית נוספת וייחודית. והיינו, הזוהר שהוא ציטט כאן דורש את המילה לי, לכהן לי, זה כמו שכתוב אצל הלווים, והיו לי הלווים, זה חיבור. והיינו ייחוד קודש בריחו ושכינתי. ואהרון, הכהן, הוא שושבינה דמטרוניתה. משה הוא שושבינה דמלכה. הוא הנציג של הקדוש ברוך הוא, בשפה פשטנית. אהרון הוא הנציג של כנסת ישראל. הוא מכניס אותה לחופה. משה כאילו הוא מכניס את הקדוש ברוך הוא, את החתן. בסדר? אהרון הוא עומד מצד הקלה. מהי משמע? שימו לב. שמקשט לכנסת ישראל שיהיו הדר, שיבואו לחתונה הדורים, שיבואו לחיבור הזה עם השם הדורים. זה מילה מעניינת, את המקשט הזה, תכף נראה מה המשמעות שלה. ובזוהר הקדוש ומן אי הוא הדר דה צדיק,
צדיק זה עוד פעם חוזר ל... שמירת הברית, ליוסף. הנה, והעניין כמו שאמרנו כמה פעמים, שיוסף שמידתו צדיק יסוד עולם, ועד עכשיו רב צדוק הדגיש כל הזמן את הצד של שמירת הברית ופגם הברית והשובבים. עכשיו הוא הולך למקום חדש. יוסף שמידתו צדיק יסוד עולם נקרא יפה תואר ויפה מראה. לכאורה היה צריך להיות בדיוק הפוך. כל העניין שיפה תואר ויפה מראה הוא בדיוק מבליט את החיצוניות, את המראה, את הגוף, את הלוק. למה ליוסף שמידתו צדיק יסוד עולם משבחים אותו במה שלכאורה הוא הגורם בדיוק לטומאה ולפגם הברית ולכל הדברים הכי גרועים? אולי גם מבקרים אותו, מססל בשערו. עוד יותר טוב. עונה רב צדוק, כמו שאמרנו כמה פעמים, שיוסף שמידתו צדיק יסוד עולם נקרא יפה תואר ויפה מראה, והיינו שיש לו גוף מהודר. מה? הרב מחבוד או בדץ רובין? גוף מהודר. מה זה גוף מהודר? יפה ונקי מפגם זה. הדר זה שרואים בחוץ את התארה שלך, שרואים בחוץ את הניקיון שלך מפגם זה. זה שאתה יפה מבפנים, לא מבחוץ. כל כך יפה מבפנים שזה משתקף בחוץ. דהיינו, יפה תואר ויפה מראה שיש לו גוף מהודר, יפה ונקי מפגם זה. וכל מה שנזכר בגמרא הבבא מציע, משופרי דרבי יוחנן, מיופיו של רבי יוחנן, ואמר רבי יוחנן על עצמו, ענה ישתיירי משפירי ירושלים, אין המכוון על יופי הגוף, פרופיל משהו, בלורית, עיניים כחולות, בן דוד אמיתי. אין הכוונה על יופי הגוף, רק שהיה להם גוף נקי וטהור מפגם זה, שהפוגם מכוער ונקרא קושי. קושי זה לא אפרו-אמריקאי. קושי זה מי שהשחיר את עולמו הפנימי, מי שמילא את עולמו, את ריאותיו בזפת, לא ריאותיו של האישון, מי שמילא את נשמתו בזפת, בשחור של העריות, של ההחפצה, של הקלקול המיני הזה, ולכן הוא נקרא קושי, לכן נקרא מכוער. כיעור זה בכלל לא אם הבלוק שלך עובד לפי מה שעכשיו בסטייל או לא בסטייל. כיעור זה מה יש בתוך הנפש שלך. זה מה שרב צדוק אומר. זה שופרי שיוחבי יוחנן, זה שופרי די יעקב, זה שופרי די אדם הראשון. וכן אמרו על רבי יוחנן שהיה מזרע די יוסף. וזהו הקישוט לכנסת ישראל, בא על ידי אהרון הכהן, שהוא שושמינה דמטרוניתה, שמקטיר הקטורת, שאף החלבנה נותן ריח טוב, הוא מקשט לכנסת ישראל שתמצא חן בעיני השם. זה למצוא חן, לא כמו שאומרים לי הרב, למה שאני לא אקח תמונה, אני צריך שהיא תמצא חן בעיניי, כעליקום בקה קולקום. הנה רב צדוק, הנה המקור, הנה המקור. כל החרטוטים של התמונות האלה, מה חשבת שאני לא יעוף על זה? מה נראה לכם, שאני אפספס את ההזדמנות הזאת? זה לא פרצה, זה ברור. הבקשת תמונה הזאת זה בדיוק תרבות ההחפצה ותרבות הגוף החיצונית ותרבות אי שמירת הברית. ואמרתי ואני חוזר אומר את זה עוד פעם, תסתכלו כולם על האוזניים הבולטות שלי, ובמחילה מכבוד ידידי האהוב, עטרת ראשכם מורכם ורבכם הרב קשתיאל הקרח, איך יכול להיות ששני ראשי הישיבה, אחד אוזניים כמו קוף ואחד קרח? אז כל התורה פה היא לא שווה כלום, היא לא שווה כלום. כי הרי את האישה שלך אתה בוחר לפי המראה החיצוני, וזה מה שמבטיח לך שהיא כלילת המעלות. אז לפי אותו היגיון, זה שאני מכוער כמו קוף, וזה של הרב אליעזר יש קרחת, זה אומר שכל התורה שמלמדים פה לפח. עכשיו שמישהו יסביר לי למה אני טועה. יאללה שיקום מישהו, נראה אותו. זה מגורי הרב, פה.
יאללה יאללה, בסוף אתה תגזים עם כל הדיבורים שלך, נזרוק אותך מהחלון, אשתך תרוץ לאסוף אותך למטה הצדיקה. יאללה, זה מה שרב צדוק אומר. אהרון הכהן, כל הקטע שלו זה לקחת את כנסת ישראל ששקועה בשטויות שלה ושקועה בתומה שלה, ולהקטיר קטורת ולהפוך, לעשות מהפך בנפש, במקום להתעסק בתמונות, להתעסק בתמונה, בתמונה הפנימית שלך, בתארה שלך, תהיה בן אדם טהור, תילחם על הברית, תילחם על שמירת העיניים. את במקום חפש כל מיני, אני לא אתחיל לבטק, אשתי אחרי זה אומרת לי, אתה מדבר לא יפה בשיעורים, אתה מדבר חריף מדי, לא חריף בבא, זה אומר, צרוף את המועדון, צרוף את הכל, אבל תדבר נקי. אז אני עושה מה שהיא אומרת, אז אני לא אומר לכם מה שאני רוצה להגיד. אבל זה כשאתה לא עובד על הפגם הברית, אז למה שלא תחייב תבקש תמונות? והזוועה שהיום גם בנות מבקשות תמונות, בנות ישראל הטהורות, שהטהרה היא עבודת החיים שלהם, גם הם מבקשות תמונות, השם ירחם. אבל לא אכפת לי הם, אני הזדקתי על מדרשת הרובע לפני 15 שנה, מעניין אותי פה, פה. זה מחלה תרבותית, זה לחזור למואב, זה לחזור למואב, זה לחזור לבעל פעור, הדברים האלה. זה לחזור לבעל פעור, וזה תרבות שלמה. בסוף שאנשים הם חפצים, וגם הגברים נהיים חפצים, והכל זה להפיק הנאות. זה השובבים. זה יוסף הצדיק, מה זה? אהרון הכהן הוא המבצע, הוא עוזר לכנסת ישראל להיגאל מטומאת הנידה שלה, ולגלות את הריח האמיתי שלה, ולא לבחון הנפשים לפי הגוף שלהם, אלא לקודם כל לטפל בתארה שלנו, וכשאתה טהור מבפנים אז אתה רואה תארה. זה מה שכתוב פה. ובנימה אופטימית זו, נקרא עוד פעם את הטקסט. יש לנו דקה, נכון? שתיים? דקה. מה, הוא ממהר מאחר? לא, גם אצלי פה דקה כתוב. כן, אני קורא מהר, תעקבו אחריי, דירבלקו מי שלא עוקב, כולם בטקסט בפנים. איי איי איי, ואהרון שושבין הדמטרונית, הוא השושבין של כנסת ישראל, שמקשט, זה לא קישוט חיצוני, שמקשט לכנסת ישראל שיהיו בהדר, להיות בהדר זה מן יהיו הדר, זה להיות צדיק, זה לעבוד על התארה, זה ילחם על הברית. והעניין, כמו שאמרנו כמה פעמים, שיוסף שמידתו צדיק עולם, דווקא הוא קוראים לו יפה תואר ויפה מראה. היינו שיש לו גוף לא מהודר חיצונית, גוף מהודר יפה ונקי מפגם זה. זה ההדר שלו, זה היופי שלו, זה הנקיות שלו. וכשככה חיים, אז אשתך יפה בעיניך ובעלך יפה בעינייך, גם אם הוא קרח וגם אם הוא מלא, גם אם הוא גבוה וגם אם הוא נמוך, זה לא מעניין בכלל. וכל מה שנזכר בשופרי דרבי יוחנן, ואמר אני שתם משפירי ירושלים, אין המכוון על יופי הגוף, רק שהיה להם גוף נקי וטהור מפגם זה. שמי שפוגם בפגם זה הוא מכוער, הוא מכוער פנימית, וממילא נקרא קושי, כי הוא השחיר את נפשו, וזה משתלט לו גם על העיניים כלפי חוץ, אז ברור שהוא יחפש את זה. וכן אמרו על רבי יוחנן, לכן שהיה מזרעה די יוסף. וזהו הקישוט של אהרון, זה התפקיד של הכהנים, זהו לקישוט לכנסת ישראל, בא על ידי אהרון, שהוא שושבינה דמטרוניתה, הוא מביא את הקלה בתארתה, שמקטיר את הקטורת עם החלבנה, עם המקומות הנמוכים האלה, ונותן ריח טוב ומקשט את כנסת ישראל שתמצא חן. החן זה בדיוק היופי הפנימי הזה, שתמצא חן בעיני השם יתברך, להיות ייחוד קודש הבריחו ושכינת אלמה וכול אחד, זה לכהן לי, לי, זה הייחוד הזה, זה החיבור הזה, את הייחוד, את החיבור הזה, את הדבקות האמיתית בין השם יתברך לבין כנסת ישראל, בין איש לאשתו, אפשר לעשות רק אם אתה עובד על התארה שלך בפנים, ולא מתעסק, ולא רק אשתך מתעסקת בתארה, אם אתה עובד על התארה בפנים, על השמירת העיניים, על התארה, על הקדושה, על הברית, על כל הדבר הזה, ממילא גם העיניים שלך, זה העיניים של יוסף הצדיק, זה הדר פנימי, ולא ראייה חיצונית. זה התפקיד של אהרון הכהן, זה הקטורת.
פילפלוים.